10 years old, the second intifada broke. Buses exploding in the cities, daily suicide bombings. In 2008, I turned 18, and visited the park within the vision of the Israeli army. It is now 2010, 10 years of bloody conflict have passed. I want to become an officer in the army, and this is where I'm going. Bad One, the Israeli military school for officers. If all goes well, 7 months, some of us will be officers, others won't. We gather in the bases of the Toro to meet the commander of Bad One. His name is Colonel Aharon Khalifa. במזרח התיכון אין הזדמנות שנייה. שכונה מוזרה. נולדנו כאן, אין פטנט אחר. ובשכונה המוזרה הזאת, החזק מנצח והחזק שורד והחזק חי. אני כרגע נתפסת על היד הראשון שלי, קיבלת. רוצו, רוצו. אבו. The officers of the school are hard and demanding. We're training how to occupy this small Palestinian village. תחזיר לי אנשים שירים. אנשים שירים. למה אתה לא מסתער? היית מעכשיו עשה לך חיזבאללה, לוחם חיזבאללה? זה מה שצריך גם במלחמה. הוא יראה אותך, הוא יסתער עליך, הוא יחתור עליך למגע. במקום שאתה תקום אליו, לוחם בצה"ל, קצין בצה"ל, תסתער עליו בכל המחלקה שלך, אתה מחכה לו פה? מי שמחכה מת. אתם הדור. אתם הדור הנוכחי, אין טובים ממכם, אין טובים ממכם לעם ישראל, אין אחרים. פקדי חוליות, תשים לב, פקל קנים, שמאל וימין, כיתה א', מתפעלת, אם זה טווח קצר, מסתערים, אם זה טווח יותר רחוק, נופלים, נותנים דיווח. אם אתה נופל? חבר'ה, לא משנה מה קורה, אני נופל, הסמל נופל, באמצע ההסתערות מפילים לנו חצי מהכיתה, אין מצב שעוצרים את ההתקדמות. בסדר? קודם כובשים את היד שהתחלנו לעבוד עליו, ואז עושים הערכת מצב ורואים איך אנחנו ממשיכים עם טיפת הדם האחרונה. ומי שחושב שהתנאים השתנו, או שהמציאות היא אחרת, הוא טועה. וגם אם תגידו לי, תשמע, אין סכנה קיומית, אין סכנה, זה לא משנה. בקצה, שילד פוחד לנסוע באוטובוס, זה לא משנה אם זה קיומי או לא קיומי. לאימא של הילד זה קיומי. היא לא מסתכלת על ההיבטים האסטרטגיים, היא מסתכלת על הילד שלה. והוא רוצה שהוא יחיה פה ובטוח ובשלום. ועכשיו תורכם לעשות את זה. So it's my turn now. I can't let all these scary thoughts get in my way. But what if a real war breaks? ברק! שהוא נסע לנו עם שם על החבר שלו, הוא צריך לדעת שיש פה חיילים שלא היה נוכל עד שנתפוס אותו. ואנחנו לא מפחדים ממנו ומכל הארגון שלו. למרות שאנחנו נלחמים במגרש הביתי שלהם. העובדה שהסכמתם לצעוד לכאן בשערים האלה, לעבור את כל מסכת ההכנות והעניינים ולהמשיך לשבת פה בתוך ידיעה שעוברים עליכם, הולכים לעבור עליכם עוד הרבה מאוד לילות וימים שבהם תהיו עסוקים בלכרוס על אימא שהולידה אתכם ועל אבא שעזר לה בעניין, אני אומר לכם שאתם הכי טובים שיש. חיובי, התחלנו סתם. חוליה ראשונה, מסתערת ראשונה, אלא בדילוגים אחד דלג! דלג! SSS! This really is not dry, means that we are not firing live ammunition. It's a pretty easy task, but for Commander Khalifa, this is as serious as the real thing. Amir! Amir! איפה יש אויב עכשיו? אין אויב עכשיו. אין? הרגנו אותו פה, מה שהיה. איפה יש אויב במרחב, איפה יש אויב? בתקופת השולטת עלינו. כן, איזה כיפה שולטת עליך שעוד נכבשה עדיין? שם יש כיפה שולטת עליי. כן, מה יש על הכיפה שמה? אמיר, מה יש על הכיפה שמה? צבא. איזה צבא יש שמה? זה הצבא שלי. זה צבא הגנה לישראל שם, עד כמה שאני יודע. כן, אז עכשיו אתה יושב עם הנשק שלך לכיוון כוחותינו, אחרי שירית עליהם גם בצורה יפה, ופה...
אתה רוצה עוד רמז מה לעשות? נו, למה אתה מחכה? אנשים מתים! תיתן לו עוד יד קטן כדי לראות מה הוא עושה עכשיו. מפנה פצועים, הוא הולך למשימה. זה מתחיל להתנגש, ואז אפשר לדבר על זה. It was too easy for Haliba decided to warn one of my fellow soldiers. What the mess? Simon Pantua! מה יקרה מחר בבוקר במלחמה הבאה? שיפול לו פצוע באמצע הסתערות. והוא צריך להמשיך הלאה למרות שזה נוגד את ההיגיון הבסיסי של בני אדם ובטח של חברים, וזה חיילים שלו. והוא אוהב אותם. ואנחנו מלמדים אותו להיות קשור לחיילים שלו, ופתאום חייל נפגע. מה אז? עוז כמו חייל, קבל, כי אני ממשיך את המסוק ומשאיר כוח חיפוי מלמעלה לטובת המשימה. הקורס הקרוב, אני מקווה, יצליח ללמד אתכם לקבל החלטות נכונות שבסופם אתם תעמדו במשימה, האויב ימות, ואני מקווה שכל חייליכם יהיו איתכם. לא מובטח. אחי, טוב למות בעד ארצנו. We are off to Mount Hertzl, the military cemetery. It's not a pretty sight. מי שבחר ללבוש נעליים אדומות וכומתה אדומה, ומי שבוחר היום כומתה מנומרת, או את הכומתה הירוקה, או את הכומתה הסגולה, או את הכומתה החומה, או את יתר הכומתות שיש ללוחמי חי"ר, יודע בביא בחשבון שהוא מתגייס ואולי הוא לא יחזור הביתה בחיים. למה זה יסוד? למה לא נעים? למה צריך לא לדבר על זה? צריך לדבר על זה ולהסביר למה זה, כי ככה אתה יכול להסביר לאנשים ולהסתכל להם בעיניים בצדקת הדרך. בחברה מערבית, במדינה מתפתחת, נכון לקדש את חיי האדם. אבל בצבא של חברה דמוקרטית, של מדינה דמוקרטית, צריך גם להגיד ללוחמים, כדי שנקדש את חיי האדם של אזרחינו, אנחנו עלולים להיפגע. Some of my colleagues saw real battle, and their friends are buried here. מפקד, במקביל לרצון להצליח במשימה, רוצה להחזיר את כל החיילים שלו הביתה. ניגוד וסתירה שממש לא מובן מאליו. אני גם מוכן להתחייב לפני כל הלוחמים שלי שאני אעשה מאמץ להחזיר אותם הביתה, גם אם ייפגעו. וגם אם חלילה יהרגו, להחזיר את הגופות שלהם לקבר ישראל. וגם יבנו בשבי לעשות מאמץ מבצעי, כי זה בתחום האחריות שלי, להחזיר אותם הביתה ולשחרר אותם. אבל לפני כל הדברים האלה להגיד להם שזה יכול לקרות להם. I cannot stop thinking that death is just one option. Maybe there are worse situations. It could be captured and held hostage. יש לנו למעלה! יש לנו למעלה, מסגרת! חכו לי חיי, ממסגרת ג' קיבלת? יש לי חטוף בכוח, קיבלת? אהד! כמה מחבלים יש שם, דניאל? אחד! מה האירוע הכי קריטי שיכול לקרות לנו? חטיפה. ולאור זאת אנחנו פועלים. המחבלים התחילו לרוץ לשם, מה אתה עושה? יורה נכון. מה אתה יורה? אתה רץ אחריהם, מביא אותם. בהסתערות. בהסתערות, אתה יורה והולך מביא אותם. בסדר? כן. ונניח שחצו פנימה, מה אתה עושה? פותח גדר ונכנס. פותח גדר ונכנס, אוקיי? טוב, יאללה, בואו. חניבל, קבל, חניבל. תראו, זה יחסית בחרתם מקצוע מחורבן. אתם נתבעים למאמצים נפשיים, למאמצים פיזיים, לאחריות גדולה מאוד, ובאמת, באמת, רגעי עושר לא רבים ולא ארוכים במיוחד. אז ברוכים הבאים לבית ספר לקצינים, כי פה אתם צריכים לצאת בסופו של תהליך עם דבר אחד. אתם יודעים מה הוא? עם ארגז כלים. ושבארגז הכלים יהיו לכם כלים שאותם תצליחו להביא לידי ביטוי במשימה. אתם צריכים לנצח במלחמה הבאה.